הכלב אומר I love you. כלב! זה מה שמעניין אותך! זה החיות שלך. בשביל זה בורא עולם נטע נשמה חלק אלוקה ממעל. יש לך תספורת מעליות, תתבייש לך. אתה הולך עם תספורת פונש בננה? למה? הוא אומר, בחוקותיי לא תלכו. מה אתה הולך עם תספורת מריס של היטלר? מה אתה נעשה? תשימו למה אני אומר. אתה נראה כמו גוי. תספורת מעליות, מדרגה ראשונה, מדרגה שנייה, מדרגה שלישית, אתה נראה כמו גוי. ב' מה זה מכנסי נקניקייה? ממתי הולך ככה בן אדם? יום ראשון דיכאון, יום שני עצמני, יום שלישי לא נגמר, רביעי מיותר, אבל יום חמישי, בית חולים לנפשי, חיים זה רבותיי יקרים תורה. 15 מטר חומה של יהלום מסביב לירושלים? אתם ידעתם איך ירושלים תראה? ואנשים דוביי, מה דוביי? על מה אתה מדבר בכלל? על מה אתה מדבר? אנחנו מדברים על ירושלים עיר הקודש, רבותיי, עתיד ירושלים, רבותיי יקרים, רק החומות שלה היו מוקפות, רבותיי יקרים, 15 מטר ספיר ויהלום.